אני מוקף בחברים, יהודים וערבים, אותה אמירה כואבת כלפי האירועים. טוב שזה מתפוצץ. האשליה מתפוגגת, האמת צפה, והגיע הזמן להתמודד איתה גם אם זה כואב. וזה באמת האמת שיש כאן מאבק דתי, לאומי ותרבותי שלא הסתיים. קונפליקט מובנה של חוסר שוויון שאף אחד לא פתר עדיין. וזה כל הזמן מבעבע השנאה שמאיימת להתפרץ עלינו. אבל זה גם אמת לאמיתה שצריכנו לבנות חיים בריאים ביחד, בתהליך שמוסיף והולך כבר עשרות שנים, בפרקטיקה וגם בשינויי תודעה עמוקים. החיים שלנו שזורים באין סוף נקודות מפגש של עשייה משותפת שהתפתחה עם השנים. זה לא פייק, זה אשכרה החיים שלנו. האמת שאנחנו עדיין במאבק, וגם הדברים שבנינו כבר 70 שנה הם אמיתיים לחלוטין. כל עין רואה אמת אחרת, כל עין רואה צד אחר של המציאות, וכשעוצמים עין מפחד או כאב, רואים רק חצי תמונה ורצים לחצי פתרון מדומה. אנחנו בעין הסערה, הפחד והכאב משתוללים. אין לנו ברירה אלא להחזיר את הביטחון, החוק והסדר. זה חלק כואב והכרחי בתוך ביסוס של חיים משותפים בינינו. כולנו צריכים להיות שותפים לזה, והמערכות האמונות על כך כושלות בינתיים ומעריכות את הסבל שלנו. אבל אם חפצי חיים אנחנו, אסור לנו, גם עכשיו, לאבד את המבט, את שני הצדדים של התמונה. אנחנו מחויבים למבט הזה עכשיו, מחויבים לדבר ולפעול בהשראתו, בלי להתעלם מאף צד של התמונה. וברגעים שהקושי מחדד מבט מובהק מדי, רק בעין אחת, עדיף לעצום את שני העיניים ולתפילה. שנפקח אותה מחר בבוקר, ואם לא מחר אז מחרתיים, נקום לבנות עולם משותף מחדש. יש דברים שנשארו יציבים גם מול הגל הרע הזה. יש הריסות שפשוט צריך לאסוף ולהדביק מחדש, חזק וטוב יותר. יש לגמרי דברים שצפו עכשיו שמחייבים אותנו לחישוב מסלול מחדש. איפה טעינו בכיוון הכללי? איפה פספסנו נושאים לטיפול עמוק ואמיץ של כולם? ויש לא מעט דברים שישארו לא פתורים. ויש דברים שלעולם לא יעבדו. העולם הוא גשר צר מאוד, וצריך לדעת ללכת גם באזורים הלא פתורים שלו. גם באזורים שמועדים לנפילה, בלי לפחד כלל. אולי כל מה שעברנו עכשיו זה המוגלה שיוצאת רגע לפני קפיצה גדולה של הביחד שלנו. ואולי זה רק פשוט ערס ורגרסיה כואבת במה שכבר נבנה. כך או כך, אני נשאר נאמן לדרך הזאת. לא כי אין לנו ברירה, ואין לנו, אלא כי זאת משימת החיים של האדם. זה הציווי הקטגוריה הבסיסי להרבות שלום בעולם. זאת היהדות שלי, זאת עבודת השם שלי. וגם אם כל העולם מתייאש, אנוכי וביתי נמשיך לעבוד את השם. השבועות האחרונים סיפקו הרבה סיבות טובות להתייאש, אבל אנוכי וביתי נמשיך לעבוד את השם. בלי אחכי שוואיה לאיכואנה מן ערב ישראל. בסם אללה הרחמן ורחים, תעלו נרג'ה לטריק אסלאם. תעלו נרג'ה לטריק אל חיה אל מושטרקה. אללהו אכבר מן עדה. אללהו אכבר מן אל-חרב. אללהו אכבר מן אל-משקל. ויחנה איבד אללה. בקפי מה אל-חרב. בקפי מה אל-משקל. שעה מן שעה ואבא מן אבא. איחנה נאיש עון מעבד. פי שרירו וואלה אימקניה. ולמין מושעש בו איש רבין בחרת רזה. אללה יסמו סלאם. וכמן אל-קוץ היא ערד אל-סלאם. ויחנה איבד אל-סלאם. לזם נאיש פי סלאם. אינשאללה, בעזרת השם.